נשיא ראשי, מלך ראשי, אפילו רופא ראשי, רמטכ"ל ראשי. לו רק רצית, לו הייתה בך מעט שאיפה בחיים. אני שומר בית, רמטכ"ל בית. כן, כן, יש לך הרבה תכונות טובות, רמטכ"ל קטן שלי. הם צריכים לבוא הערב, האורחים. אתה תסביר, יש לך בשורה. את צודקת, יש לי בשורה, משימה, בשורה לאנושות. באים. שלום גברתי, הואילי נא להיכנס, הכירי את אשתי. שלום גברתי, נעים מאוד להכיר אותך. בחיי, איזה יופי של חליפה. היכנסי בבקשה. שבי נא בבקשה, פה בכיסא זה. עוגיות? לא, שמנה. מלאה. איזה יופי של מניפה. בעלי קנה לי אחת דומה לזאת לפני 73 שנים. לכבוד יום ההולדת שלי. היא מקסימה בחיי. יפה לצידך שאת מתעניינת בנו? האישה כבשה את ליבך. כן. כל הכבוד גברתי. כן, אנחנו חיים מבודדים. אם כי אינו שונא אנשים, בעלי אוהב את הבדידות. חיים צנועים, אך מלאים למדי. שעתיים בכל יום הוא עובד על הבשורה שלו. סליחה, באים אנשים. יש מהר, משום מה. זה אדם תקיף. ברשותך, גברתי. אייך המפקד. שלום לך המפקד. אני ממש נרגש המפקד. אני לא ציפיתי. כבוד רב הוא לי לארח בביתי הצנוע, גיבור דגול שכמוך. אילו מדים יפים, אילו עיטורים יפים. מי זה חמודי? את לא רואה שזה האלוף? כן. תספרי את הדרגות שלו. אשתי, בואי, אני אציג אותך בפני האלוף. אשתי, האלוף. נעים מאוד האלוף. ברוך בואכה. אתה ידיד של בעלי. בעלי הוא רמטכ"ל. בית. רואים שהוא מנומס. רואים מיד שהוא יצור בכיר. ייכנס בבקשה. בבקשה. בוא, תשב בבקשה. אינך רואה שהאלוף רוצה לשבת ליד הגברת? בבקשה, אדוני, בבקשה, אדוני האלוף. כן, המפקד, כן. טרם הגיעו, הם יבואו. הנואם הוא שיבשר את בשורתי, הוא שיסביר לעולם את משנתי. האלוף לא על הרצפה בגלי הסיגריות. אדוני המפקד, אני נראה לך חייל גרוע? מה איתך ילדתי? אל תתני לו.
אני נראה לך חייל גרוע, אני השתתפתי באחת הקרבות. הוא מגזים, לא יאה להתנהג כך. תקשיב לו, בעלי אף פעם אינו משקר. אנחנו זקנים, אמת, אבל מכובדים. סלחו לי רגע, מישהו בא. סליחה. האיש מוציא אותי מן הכלים, הוא כמעט מרגיז אותי. גברתי, אני לא מאמין למראה עיניי. גברתי, כל כך אני נרגש לראות אותך. שנים אני חושב עליי, היכנסי, קראנו לך היפה. בעלך? כמובן, בוודאי. אמרו לי, היכנס, ברוך תהיה, רואים שאתם אוהבים זו את זו. מתנה, אדוני? בשביל אשתי? סמירמיז! סמירמיז! מתנה. בואי. סמירמיז. אדוני, תודה. סמירמיז, זו הגברת היפה. הגברת יפה, ידידת נעורים, ובעלה. סיפרתי לך אודותיה רבות. הוא נאה? בחיי? הוא נראה טוב. שלום גברתי. שלום אדוני. היכנסו בבקשה. ידידי, כן, בבקשה. בבקשה. כמה זמן שלא הייתי. דוקטור. אני סובלת. דוקטור. אני סובלת מסחרחורת, מבחילות. אני חשה מועקה. דוקטור. אני לא מרגישה את רגליי. דוקטור. כאבים. הכבד כואב לי. דוקטור. האדון איננו רופא, הוא סופר. התחתונית שלי לטעמך? אולי אתה מעדיף את החצאית? חיים משעממים של רמטכ"ל בית, אבל המשימה שלי היא שמצילה אותי. טרם בגדתי בבעלי הרמטכ"ל. אוי לא כל כך חזק, אתה מפיל אותי! אינני רוצה לקטוף את שושני החיים. מצלצלים בדלת.
ייכנסו בבקשה, רבותיי, יש הרבה מקום, ייכנסו. סמירמיס, כיסאות. אני עושה מה שאני יכולה, בסדר. אני לא מכונה. כנסו. לי כל האנשים האלה. את העבודה שלך לבשת? שלום רבותיי, העיתונאים, הצלמים, בבקשה ייכנסו. מכאן. בבקשה מכאן. הם כל כך רבים. אוף! אל תדאגו, יהיה לכם מקום, אל תדאגו. חכי רגע גברתי, אין לי 33 ידיים, אני לא הרע. יקירי, אני מפחדת. יש כל כך הרבה אנשים. יקירי, אנחנו רחוקים מדי זה מזה. בגילנו צריכים להיזהר, עלולים ללכת לאיבוד. צריכים להישאר קרוב. מה אני עושה פה? חמודי, את העבודה שלך לבשת. גבירותיי ורבותיי, שקט בבקשה, שקט. זימנתי אתכם על מנת שתפורש לכם בשורתי. הפרט והאדם, אישיות אחת הם. סלחו לי, זו בכלל לא דעתי. יכולתי להציל את האנושות, אבל לצערי קשה לי להתבטא. הנואם, לא אנחנו מחכים. הוא אשר יסביר את תורתי. הוא אשר ידבר את אשר עם ליבנו. הוא יבוא. הוא בא. הנה הוא. הנה הוא. כי בשורתי תיוודע לעולם. אני מטיל עליך, נואם יקר, לבשר לעולם את משנתי במלואה. אל תחמיץ את הדברים הפעוטים ביותר, כגון גרגרנותי המשעשעת, הדרך שבה אשתי מכינה סלט קצוץ ונקניקיה צרפתייה. חמוד, לעולם אינו שוכח להזכיר אותי. אני סומך עליך, נואם יקר ורב אומן. חיי לא היו לשווא. לאשתי ולי אין יותר מה לבקש מן החיים. קיומנו יכול להסתיים במעמד נעלה זה. יהודי הוגשם, חיי לא היו לשווא, בשורתי תיוודע לעולם. אנחנו נמות בתהילת עולם. אנחנו ניכנס אל תוך ההגדה. אפילו יקראו רחוב על שמנו. אנחנו לא נשכח. יהיה לנו רחוב על שמנו. רחוב משלנו. שלום סמירמיס. שלום חמודי. שלום אחרון לכולכם. שלום.